שוטי שוטי ספינתי, אני אהיה כרב חובל המופליג אל הים מן השתיקה. אני נוסע בכבישים שלך הלילה, רומנטיקן השקר, דון קיחוטה, דון חואן, דה נרקו, נרקו פולו, פואטרי סלאם, סלאם עליכום. עליכום הסלאם. שלום חדש, מזרח תיכון. יהודים! בגין, חלומות, דיכאון. אסוציאציות, מילים, פרוזה, שירה מהלב, יוצאת בשקיקה. ועוד מתחלף לו יום, חולפת שעה, עוברת שנה בשנה. אדם בתוך אדם מתקתק שעון ולא נרדם. וחולפים הימים, עוברת שעה, והמפוזר מכפר עזר אל הקרונות הוא נסע. צ'יק צ'יק צ'ק, צ'יק צ'יק צ'ק על הפסים, הנה באה הרכבת וכולם נוסעים. הוא רוצה אל אימא. גם הלב כמו הים. שם חיה הדבורה מאיה, בכוורת היא גם גברת וקוראים לה דובשנית, היא מלכה ויש לה כתר וקוראים לה. על שלושה דברים עומד העולם, אמר רבן גמליאל, על השכונה, על השכנה ועל השכינה. עשו את הברכה עם ישראל. עד כאן. ההוא שאין לו שם. שרואן. שרואל. שרואז גלבזי. אל תתבלבלו מהצבעים. מהדמויות, מהתחפושות, ממגוון כלי הנגינה שמפוזרים כאן בחלל. והמבין יבין, ובליבו יצהל. צהלולים צהלולים, לא מלשון צהל, צבא ההגנה להשלם את המילה. צהלולים מלשון רינת הלב. שמחה, דיצה, שכינה. זה היה מתוך היהודים באים. שכינה.